פרק כ' ב' פסוק ב' ראשון. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, ויעבור מואב מפני העם מאוד כי רבו, ויעקוץ מואב מפני בני ישראל, ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כחוף אשור את ירק השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא, וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור בתורה אשר על הנהר ארץ בן יעמול יתרולו למור, הנה עם יצא ממצרים, הנה חיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי. ואתה לכנה ארא לי את העם הזה, יעשו מהו ממני, אולי אוכל לנקב בו ואגרשנו מן הארץ. כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר. וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, ויבואו אל בלעם ודברו אליו דברי בלק. ויאמר עליהם רינו פה הלילה ואשיב אותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי. וישבו שרים ואבים בלעם, ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר מי האנשים האלה עמך. ויאמר בלעם אל האלוהים בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, הנה העם היוצא ממצרים ויכס את עין הארץ, עתה לך קבל לי אותו, אולי אוכל ללחם בו וגירשתי. ויאמר אלוהים אל בלעם לא תלך עמהם, לא תאור את העם כי ברוך הוא. שני, ויקום בלעם בבוקר ויאמר אל שרי בלק לכו אל ארציכם, כי מעין אדוני לתתי להלוך עמכם. ויקומו שרי מואב ויבואו אל בלק ויאמרו מעין בלעם הלוך עמנו. ויוסף עוד בלק שלוח שרים רבים ונכבדים מאלה, ויבואו אל בלעם ויאמרו לו, הוא אמר מלאך בן ציפור אל נא תמנע מהלוך אליי, תכבד כבודך מאוד וכל אשר תאמר אליי אעשה, ולכן נא קבל לי את העם הזה. ויען בלעם ויאמר לעבדי בלק אם יתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב לא אוכל לעבור את פי אדוני אלוהי לעשות חיתנה וגדולה. ועתה שבנה בזה למתם הלילה ואדעה מה יוסף אדוני דבר עמי. ויבוא אלוהים אל בלעם לילה ויאמר לו אם יקרו לך באו האנשים קום לך איתם ואך את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה. שלישי, ויקום בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו וילך עם שרי מואב
ויחר אף אלוהים, כי הולך הוא, ויתייצב מלאך אדוני בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו ושני נעריו עמו. ותרי האתון את מלאך אדוני ניצב בדרך, וחבו שגופה בידו, ותיתן האתון מן הדרך, ותלך בשדה, ויחבל עם את האתון לעטותה הדרך, ויעמוד מלאך אדוני במשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה, ותרי האתון את מלאך אדוני, ותלחץ אל הפיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הפיר, ויוסף להכותה, ויוסף מלאך אדוני עבור, ויעמוד במקום צר, אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל, ותרי האתון את מלאך אדוני, ותרבץ תחת בלעם, ויחרף בלעם, ויחת האתון במקפל, ויפתח אדוני את פי האתון, ותאמר לבלעם, נעשיתי לך, כי הקיטני זה שלוש רגלים, ויאמר בלעם לאתון, כי התעללת בי, לא ישחר בידי, כי עתה הרחתי, ותאמר האתון אל בלעם, הלו אנוכי אתונך אשר רכבת עליי מעודך עד היום הזה, אז כן הסכנתי לעשות לך טוב. ויאמר לו, ויגל אדוני את עיני בלעם, ויער את מלאך אדוני מצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ויפקוד וישתחו ארצה, ויאמר אליו מלאך אדוני, על מה הקיטה את אתונך זה שלוש רגלים, הנה אנוכי יצאתי לשטן, ירדת הדרך לנגדי, ותראני האתון, ותת לפני זה שלוש רגלים, אולי נעטת מפני, כי עתה כמותך ערכתי מאותה החייתי. ויאמר בלעם אל מלאך אדוני, חטאתי כי לא ידעתי, כי אתה מוצב לקראתי בדרך, ואתה אמרה בעיניך שוב לי. ויאמר מלאך אדוני אל בלעם, לך עם האנשים ואפס את הדבר אשר דבר אליך אותו תדבר. וילך בלעם עם שרי בלך, וישמע בלך כי בא בלעם, ויצא לקראתו לעיר מואב אשר על גבול ארנון אשר מקצה הגבול. ויאמר בלך אל בלעם, הלו שלוח שלחתי אליך לקרוא לך, למה לא הלכת אליי? האומנם לא אוכל כבדיך? ויאמר בלעם אל בלך, הנה באתי אליך, עתה היכול אוכל לדבר מאומה, הדבר אשר ישים אלוהים בפי אותו אדבר. רביעי, וילך בלעם עם בלך, ויבואו קריאת חוצות, ויזבח בלך בקר וצאן, וישלח לבלעם ולשרים אשר איתו, ויהי בבוקר,
ויפקח בלח את בלעם, ויעליהו במות ובעל, ויהרום שם חצי העם, ויאמר בלעם אל בלח, ונדי בזה שבעה מזבחות, והכן נדי בזה שבעה פרים משבעה אלים, ויעש בלח כאשר דיבר בלעם. ויעל בלח ובלעם, פר ועיל במזבח, ויאמר בלעם לבלח, התייצב על עולתיך, ואלך אולי יקרא אדוני לקראתי, ובר מה יראני ויגדתי לך, וילך שפי, ויקר אלוהים אל בלעם, ויאמר אליו, את שבעת המזבחות ערכתי, ועל פר ועיל במזבח, וישם אדוני דבר בפי בלעם, ויאמר שוב אל בלח וחוט ידבר, וישוב אליו, והנה ניצב על עולתו, ובחוסרי מואב, וישא משאלו ויאמר, מן ארם, תנחני בלח מלך מואב מהר רכידם, לך אבל לי יעקב, ולך זועמה ישראל, מה אקוב, לא קבו אל, ומה אזעום, לא זעם אדוני, כי מראש צורים אראנו, ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב, מי מנע אחר יעקב, ומספר את רוב הישראל, גם מות נפשי מות ישרים, כי אחריתי כמוהו, ויאמר בלח אל בלעם, מי עשית לי, תקוב אויבי, לקחתיך, והנה בירת בריך, ויען ויאמר, הלו אה, שישים אדוני בפי, אותו אשמור לדבר. חמישי. ויאמר אליו בלח לכנא אתי אל מקום אחר אשר תראינו משם אפס עצהו תראה וכולו לא תראה וקובנו לי משם ויקחהו שדה צופים אל ראש הפסגה ויבן שבעה מזבחות ויעל פר ועיל במזבח, ויאמר אל בלח, התייצב כה על עולתיך, ואנוכי אקריקו, ויפר אדוני אל בלעם, וישם דבר בפיו, ויאמר שוב אל בלח וחוט ידבר, ויבוא אליו, בינו ניצב על עולתו, ושרים מואב איתו, ויאמר לו בלח, מה דיבר אדוני? וישא משאלו ויאמר, קום בלח ושמע, האזינה די בנו ציפור, לא איש אל ויחזב, ובן אדם ויתנחם, ההוא אמר ולא יעשה, ודיבר ולא יתמנה, הנה ברך לקחתי, וברך ולא אשיבנה. ויבט אבן ביעקב, ולא ראה מל בישראל, אדוני אלוהיו עמו, ותועת מלך בו אל מוציאם ממצרים, כי תועפות ראם לו, כי לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל. כעת יאמר לי יעקב ישראל, מפעל אל הנעם כלבי יקום וכר יתנסה. לא ישכב עד יאכל תרף ודם חללים ישתה. ויאמר בלח אל בלעם, גם פה לא תאבנו, גם ברך לא תברכנו.
ויען בלעם ויאמר אל בלק הלו דיברתי אליך לאמור כל אשר ידבר אדוני אותו אעשה. ויאמר בלק אל בלעם לכנה אקחך למקום אחר אולי יישר בעיני האלוהים וקבותוני משם. ויקח בלק את בלעם ראש הפיעור הנשקף על פני הישימון. ויאמר בלעם אל בלק בני לי בזה שבעה מזבחות ואכין לי בזה שבעה פרים משבעה אלים. ויעש בלק כאשר אמר בלעם ויעל פר ועיל במזבח. וירא בלעם כי טוב בעיני אדוני לברך את ישראל ולהלך כפעם בפעם נחלת נחשים. וישת אל מדבר פניו וישא בלעם את עיניו ויראה את ישראל שוכן נשבתיו ותהיה עליו רוח אלוהים. וישא משלו ויאמר נאום בלעם בנו ביעור ונאום הגבר שתום העין נאום שומע אמרי אל אשר מאחזי שדה יחזי נופל תבלוי העיניים. מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל כנחלים ניתיו כרנות עלי נהר כנהלים נטע אדוני כארזים עלי מים. יזנאי מדליהו וזרעו במים רבים וירום מאגר מלכו בית הנשיא מלכותו אל מוציאו ממצרים כתועפו תראם לו יוכל ועם שריו ועצמותיהם יגרם וחיסר ימחץ קרע שכב קרעי וכלבים מיקימנו מברכיך ברוך ועורריך ארור. ויחרעת בלק אל בלעם ויסוק את כפיו ויאמר בלק אל בלעם לפוב אויבי תירתיך והנה ברכת ברך זה שלוש פעמים ואתה ברח לך אל מקומך אמרתי כבד אכבדך והנה מנעך אדוני מכבוד. ויאמר בלעם אל בלק הלו גם למלאכיך אשר שלחת אלי דיברתי לאמור אם יתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב לא אוכל לעבור את פי אדוני לעשות טובה או רעה מלבי אשר ידבר אדוני אותו אדבר. שבעי ואתה הנני הולך לעמי לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. וישא משלו ויאמר נאום בלעם בנו ביעור ונאום הגבר שתום העין נאום שומע אמרי אל ויהודי הדעת עליון מאחזי שדי יחזי נופל ובלוי עיניים אראינו ולא עתה אשורנו ולא קרוב דרך כוכב מיעקב וקמשבת מישראל ומחץ פאתי מואב וקרקר כל בן אישית. והיה אדום ירישה והיה ירישה צעיר אויביו
וישראל עושה חייל וירד מיעקב ועבד שריד מעיר וירד את עמלך וישא משלו ויומר ראשית גויים עמלך ואחריתו עדי עובד וירד את הפנים וישא משלו ויומר איתן מושביך ושים בסלע פניך כן יהיה לבער חיים עד מה אשור תשבקה וישא משלו ויומר אוי מי יחיה מסומו אל מצים מיד קטים ועינו אשור ועינו עבר ורם הוא עדי עובד ויחם בלעם וילך וישוב למקומו ורם בלך הלך לדרכו וישב ישראל בשתים ויחל העם לזנות אל בנות מואב ותקרינה לעם לזבחי אלוהיהן ויוכל העם וישתחוו לאלוהיהן וישמד ישראל לבעל פעור ויחרף אדוני בישראל ויאמר אדוני אל משה פח וכל ראשי העם יוקע אותם אדוני נגד השמש וישוב חרון אף אדוני מישראל ויאמר משה אל שופטי ישראל הראו איש אנשיו הנצמדים לבעל פעור איש מבני ישראל בא ויקריב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת בן ישראל והם מבוכים פתח אוהל מועד ויער ינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ויעקם מתוך העדה ויקח רומח בידו ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה ויתקור את שניהם את איש ישראל ואת האישה אל קובתה את יעשר המגפה מעל בני ישראל ויהיו המתים במגפה 24,000. הפטרה, והיה שארית יעקב. מיכה, פרק ה', פסוק ו'. והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים, כתלמיד אדוני, כרביבים על עשב, אשר לא יתכבד איש ולא יאכל. לבני אדם היה שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים יראי בבהמות יער כחיר בעד רצון אשר אם עבר ברמס ותרף ואין מציל תרום ידך על צריך וכל אויביך יקריתו והיה ביומרון יום אדוני וכרתי סוסיך מקרביך והאבדתי מרכיבותיך וכרתי ערי ארציך והארסתי כל מבצריך וכרתי חשפים מידיך כוננים לא יהיו לך וכרתי פסיליך ומצבותיך מקרביך ולא תשתחב עוד למעשי ידיך ונטשתי אשריך מקרביך ושמדתי עריך ועשיתי ביעף ובחימה נחם את הגויים אשר לא שמעו שמעונה את אשר אדוני אומר קום ריב את ההרים ותשמענה גבעות קוליך
שמעו הרים את ריב אדוני, והייתנים מורדי ארץ, יריב אל אדוני עם עמו, ועם ישראל יתבקח, עמי, מה עשיתי לך ומה אלעתיך, אני בי. כי העליתיך מארץ מצרים, ומבית העבדים פדיתיך, ואשלח לפניך את משה, אהרון ומרים, עמי, זכונה מייעס, הלך מלך מואב, ומענה אותו בלעם בן ביעור, בן השתים עד הגלגל, למען דעת צדקות אדוני, במה אקדם אדוני, אכף אלוהי מרום, אקדמנו בעולות, והעגלים בני שנה, היוצא אדוני באלפי אלים, וירבות נחל שמן, אתן בחורי פשעים, פרי בטני, חטאת נפשי, אגיד לך, אדם, מה טוב, ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, ואתניע לכת עם אלוהיך, בוא עלינו, אדוני צבאות.